שלב הראשון, אני פשוט מפורר עם הידיים את הפטיבר, גס, גס עד כמה שאפשר, לא יותר מדי גס. יש לי כאן את השוקולד, הכל יהיה כתוב באתר. אני אמיס את השוקולד עכשיו במיקרוגל, אוסיף לזה את החלב, ואכין את הבסיס לעוגה. שוקולד והחמאה נכנסים עכשיו להמסה. טוב, אחרי שהמסתי את השוקולד והחמאה, אני מוסיף את כל התערובת הזו לתוך הפורים, מוסיף פנימה את החלב, הכל כמובן יהיה לכם כתוב, מערבב, ותכף משטח, אני אדגים לכם את הכל. ככה נראית את התערובת, שוקולד שהמסתי בחמאה עם החלב, שפכתי על הפטיברים, ערבוב טוב, עכשיו אני יכול לשטח את זה. משתמש בשקף השקוף, כך שאני אוכל באמת לראות את השכבות, שכבה ראשונה, עכשיו אני משטח אותה, ויש לי שכבת בסיס, שכבת כדורי שוקולד. בבא מקציפים פשוט קצפת של עוגת ביסקוויטים, טוטוף שאתה שמנת, חלב, אינסטנט פודינג. עכשיו שיש קצפת יציבה, אני מאוד אוהב, זה לא חובה להוסיף מסקרפונה פנימה לתוך הקצפת לקבל קרם של החלומות. הכל יהיה לכם כתוב, כבר אמרתי. תזכרו, ממש כמה שניות מקציפים ברגע שהגבינה שמנת תטמעת בתוך הקצפת, להפסיק את הקצפה, עוברים לשלב הבא של הרכבת העוגה. שכבת הבסיס מוכנה, הקצפת מוכנה. עכשיו מה שנשאר לעשות זה פשוט שכבה של קצפת מעל, אחר כך עוד גנש, קישוטים, עניינים, חכו ותראו. העוגה כבר בשכבה השנייה, עכשיו המסתי שוקולד עם שמנת מתוקה, חלב, בכוונה. מערבב את זה, מייצר גנש, נותן לזה טיפונת להתקרר ומצפה את העוגה. קישוטים בהמשך, כי שמרתי קצת מהקצפת. כן, כן, עוד רגע זה קורה, לא להיבהל, הגלוקוז גם נכנס טיפונת פנימה. הסברתי לכם כבר למה. עוד רגע, בגלל שזה חלב, שוקולד חלב, צריך ממש לערבב טוב. הנה זה קורה. כל הגנש, כל השכבה הזאת פנימה, תראו איזה ברק. אחרי לילה במקרר, הגיע הזמן להוציא את העוגה, אחרי שעטפתי אותה, יש כאן כל מיני קישוטים, ונהפוך אותה לקצת עוגה לשבת יפה. אני לחלט את השקוף, את הרינג, עכשיו אני הולך לחלט, לחלט אתכם ממש בזהירות, כמובן שהעברתי את העוגה כבר למגש יפה, נחפש את החיבור, איפה החיבור? הנה החיבור כאן. בואו נעשה את זה ביחד. תראו איך מדהים. זוכרים ששמרתי קצפת? אז עכשיו אני אעשה קישוט על העוגה, וקשת עם פרי רושה, עם קצת נצנצים, קליקים. לא יצא בדיוק כמו שרציתי, אבל גם זה בסדר. קצת אבקת נצנץ. עוגה לשבת פשוטה, יפה, יאללה תמונות, ביי.